הם מספרים לנו על הפשעים של אחרים, על ביבי ועל סמוטריץ' ועל בן גביר וגם על סינואר, ומראים לנו כמה רשע יש באנשים אחרים. וזה נכון, אבל בסופו של דבר לא זה הפקטור המכריע. כשאנחנו מדברות ומדברים על אופטימיות, השאלה היא לא מה הם, מי הם, למה הם מסוגלים. השאלה היא מי אני, ומה אני, ולמה אני מסוגלת ומה אני רוצה. כשאני כתבתי במאמר הזה שאכן הדים מעל ומעבר לציפיותיי, כשכתבתי אני אם שכולה בפוטנציה, בהתייחס לבני בן ה-17 עם הפרופיל 97 והמוטיבציה, דברתי אמת. אני אם שכולה בפוטנציה. כל מי שעומד כאן היום ויש לו ילדים, הוא הורה שקול בפוטנציה, אם הוא עוד לא מימש את הפוטנציה. אנחנו, יש פה יתומים בפוטנציה בקהל, אלמנות ואלמנים בפוטנציה בקהל. השאלה היא, וכאן האופטימיות נכנסת, ברגע שאני מזהה את האמת הזו, מה אני מוכנה לעשות כדי לא לתת לפוטנציאל הזה להתממש? כתבתי גם במאמר אחר, שאם היו אומרים לי שיש מחלה שהרגה בשנה האחרונה 715 מבני גילו של בני, והבן שלי יחלה במחלה הזו בעוד שנה, מה הייתי עושה? הייתי עוזבת הכל ומתעסקת רק בזה, נכון? הייתי עושה מחקר והייתי נכנסת לכל ניסוי קליני והייתי רצה לכל מקום בעולם והייתי ממשכנת את הבית והייתי עושה כל דבר שניתן. והחלק המדהים ביותר הוא של המחלה שהרגה 715 פנים ואבות ונכדים ובעלים. המחלה הזו יש לה תרופה. יש לה תרופה ידועה. זה לא כדור וזה לא זריקה, זה טיפול ארוך וקשה שיש לו תופעות לוואי קשות, אבל הוא ידוע. והתשובה היא שלום. וכשאנחנו... וציין חיימי את סבא שלי ואמר שהראש שלו היה תמיד בעתיד, אבל הראש שלו היה בו זמנית בהווה ובעתיד. השאיפה שלו לשלום נבעה מתוך ההבנה שהדרך היחידה לממש את הדברים שאנחנו חפצים בהם בהווה היא לסמן את הדרך הזו לעתיד. וחלק מהטרגדיה שלנו היום זה שהמאבק שאנחנו נאבקות בו כבר שנתיים לא התחיל לפני שנתיים, הוא גם לא, והמלחמה שאנחנו נמצאים כרגע באמצעה ומשלמים מחירים כל כך כבדים עליה לא התחילה בשבעה באוקטובר. אנחנו סוף סוף קמנו לתת מענה לקרב שנמשך כבר 30 שנה. זה לא התחיל היום ולא אתמול ולא לפני שנתיים. ויכול להיות שכשאנחנו מסתכלות ומסתכלים דרך הפריזמה הזאת, דרך התובנה שההתמודדות היום היא התמודדות עם תהליך שכבר התחיל לפני 30 שנה, אז אנחנו לא צריכים כל כך להתפלא, כמה שזה כואב וקשה להגיד, שהקרב הזה הוא קרב ארוך וקשה. ההכנה אליו קורית כבר 3 עשורים. אז כשאני מסתכלת על אופטימיות, האופטימיות הזו היא לא מגיעה מאיזה מקום מנותק של שמחה ואמונה חסרת בסיס באיזשהו טוב תיאורטי בעתיד. האופטימיות הזו היא אופטימיות מכורח. כי אם אני מסרבת לממש את הפוטנציאל של היותי אם שכולה, אז אני צריכה לצאת יום יום ולהילחם. האופטימיות שלי היא רוח קרב. האופטימיות שלי היא ההבנה שיש רק פתרון אחד. והאופטימיות שלי, כמו האופטימיות של סבא שלי, לא נשענת על מי זה ביבי ומי זה בן גביר וגם לא מי זה סינואר. אנחנו יודעים מי הם. השאלה היא מי אנחנו? מי אנחנו?
מי קבוצת המדד שלנו? על מי אנחנו מסתכלים ומסתכלות כשאנחנו מקבלות החלטות? העם הזה ישרוד. הוא ישרוד לא כי אנחנו ננצח בניצחון מוחלט. הוא ישרוד כי בסופו של דבר האנשים שנמצאים כאן ישובו ויגדלו ל-200,000 שהיו פה והתעקשו על ישראל כמו שאנחנו רוצות שהיא תהיה. ההחלטה הזו היא שלנו והיא בידינו. וכל יום כשאנחנו יוצאות לרחוב, כל יום כשאנחנו נענות ונענים לקריאה של משפחות החטופים, אנחנו מסרבות לממש את הפוטנציאל. מסרבות לממש את פוטנציאל השכול. אין שום הצדקה. אף חייל שנפל, אין לזה שום הצדקה. שום הצדקה. כל כך הרבה חיים יכולים היו להינצל. אז אופטימיות היא לא בהכרח חיוך ושמחה. סבא שלי שילם מחירים כל כך כבדים. הוא הפסיד בחירות, הוא נרמס, הוא נלעג. צחקו עליו, לא האמינו לו, הכשילו אותו שוב ושוב. אבל כל יום הוא שאל את עצמו, לא מי הם, מי אני? מי אני בתוך הדבר הזה? ומי שהוא היה אדם לא מושלם, שעשה טעויות. אני אספר לכם כאן הערב שהיה לי ריב בצעקות איתו אחרי איזה פעם שביבי הוזמן למרכז פרס ואני חשבתי שהוא נותן לו הרבה יותר מדי הזדמנויות. אז גם הוא לא היה חף מטעויות. אבל דבר אחד אפשר היה להגיד עליו, ואת זה אי אפשר להגיד על אף אחד מהחברים בממשלה שלנו היום, וזה שפי וליבו היו שווים. ושמה שהוביל אותו מאז ומעולם, מהיום הראשון ועד יומו האחרון, היה טובתה של מדינת ישראל. ולכן כל אחד ואחת מכאן הוא נמצאת כאן היום. אז אופטימיות זה לקום כל בוקר ולהילחם בתחושת חוסר האונים ולשאול מה אני יכולה לעשות היום, ואם אני יכולה ללכת לעמוד בצומת לחצי שעה אז זה מה שאני אעשה, ואם אני יכולה ללכת ולעמוד עם משפחות החטופים אז זה מה שאני אעשה, ולהבין שאנחנו כולנו, אנחנו העתיד, אנחנו העתיד ולא הם. וזו האופטימיות, לזכור תמיד לא מי הם, אלא מי אנחנו. ולהמשיך ולהמשיך ולהמשיך, כמו שהוא עשה כל חייו. תודה רבה, ונמשיך להתראות ברחובות.